נאמר בתורה, עשר תעשר את כל תבואת זרעך, היוצא השדה שנה שנה. כלומר, הצטווינו לעשר, להפריש תרומות ומעשרות מכל תבואה, מכל פרי, מכל ירק שצומח בשדה. לכל הדעות, דגן, תירוש ויצהר, חיובם מהתורה. לגבי דברים אחרים, יש דעות שונות, האם חיובם מהתורה או מדרבנן, אבל מצוות מעשרות יש בה לכאורה האדם נותן, והוא מרגיש, אם אני נותן זה אומר שחסר לי. אבל מדגישה התורה, עשר תעשר, עשר בשביל שתתעשר. כלומר, אצל בורא עולם הדברים עובדים הפוך ממה שאנחנו חושבים. האדם נותן, והקדוש ברוך הוא נותן לו אחר כך כפל כפליים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להפריש תרומות ומעשרות. אמן. אחד ממאה שנמצא בתוך מיכל התרומה בחלקו התחתון יישאר טבל. היותר מאחד ממאה שנמצא במיכל התרומה, יחד עם היין הנמצא בכל אחד מהכוסות הנמצאים ליד כל מחלה וחביות היין, יהיה תרומה גדולה על הכל. החלק היחסי מאותו אחד ממאה שאמרתי שישאר טבל, שהוא תחילת הפרשת מעשר ראשון, יחול על הטבל החמור יותר תחילה, עם שאר הכמות הראויה בחלק התחתון של כל אחד ממחלה וחביות היין בכל מקום שהם, יהיה מעשר ראשון כל דרגת חיוב על חיובו באופן יחסי על הצד הטוב ביותר. אותו אחד ממאה, הנמצא במחל התרומה, שעשיתיו מעשר ראשון, עשוי תרומת מעשר על הכל, וקנוי המעשר ראשון ללוי על פי ההסכם שנחתם עמו, ומעשר שני יהיה בחלק העליון של כל אחד ממחלה וחביות היין, כל דרגת חיוב על חיובו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על פדיון מעשר שני. אמן. ויהיה מחולל על פרוטה מטבע שיחד הממונה על בית המעשר. ואם יש נטע רבעי, יהיה מחולל על פרוטה מטבע שיחד הממונה על בית המעשר. חזק וברוך. בעת הפרשת תרומות ומעשרות, כשהיינו בעקבי ירושלים, היה שם בנו של מרן הרב עובדיה יוסף, וכשכולם ראו את הכמות של היין שנשפכת שם, לכאורה הרי כל אדם אומר לעצמו, לא חבל על כל היין הזה? אז הוא סיפר שכאשר אביו לפני מספר שנים הפריש באותו מקום את תרומות ומעשרות, הוא אמר לבעל היקב כך, כתוב בפסוק, אל תראה יין כי יתאדם. פשט הפסוק הוא פשט הפסוק, אבל ברובד הפנימי יותר, כאשר אנחנו לוקחים את היין ושופכים אותו, כי היום כהנים לא יכולים לאכול ולשתות מהמעשרות, בזמנם הכהנים היו אוכלים את התרומה, כי אז היו בקדושה, היו בטהרה. היום יש טמאי מתים, כולנו טמאי מתים, עד שיבנה בית המקדש ויהיה אפר פרה אדומה. אז ממילא היום הכהנים לא יכולים לאכול את התרומה או לשתות את היין של התרומה, לכן אנחנו שופכים. אמר לו הרב עובדיה יוסף, לכאורה נראה שיש כאן עיבוד ממון, אבל אל תראה יין כי יתאדם, נרמז בפסוק הזה שכאשר יין של תרומה נשפך, זה בא במקום דמים חס ושלום. אם הייתה איזושהי גזרה של שפיכות דמים על עם ישראל חס ושלום, על ידי ההקרבה הזו שאנחנו מקריבים, זה מחפר ומבטל גזרות אחרות. יש דברים שבעין רגילה נראה לאדם כאילו הוא מפסיד, כאילו הוא נותן, כאילו חסר לו. אבל צריך לדעת שהאמת של העולם זה דווקא הממד הרוחני של הבריאה. ובממד הרוחני אתה נותן, והקדוש ברוך הוא נותן לך כפל כפליים.